שלום חברים, בעקבות הפוסט שהעליתי בפייסבוק, המלצתם לי להגיע לשוק תלפיות בחיפה, מסעדת תלפיות, חמרה אמיתית, שמחה וטעימה. בואו איתי. חי. מה קורה, אילן? הכל טוב. שמע, כיף כאן. רבע פנסיה כזה. הלוואי, כפרה מהפה שלך לאלוהים. כמה שנים המקום קיים כבר? עובד 3.5, 4 שנים. ואתה בכלל מתל אביב? במקור, כן. אז מה אתה עושה פה בחיפה? מת על העיר הזה. זה אוכל של טבחים. זה אוכל של אנשים שאוהבים אוכל. זה אוכל של אנשים עם חזון. מה סגנון הבישול כאן? איזה מנות אתה מגיש? יש פה 4 אנשים שלמעשה מקבלים יד חופשית, כאשר החובה שלהם זה בכף לתת מנעד טעמים, להתייחס לעונה, להתייחס למזג האוויר, לדעת מתי לשים דגש על קרות, מתי לשים דגש על חמות. וואי, זה טעים. בעצם התפריט פה מבוסס על ים. נכון. דגים, דגים כבושים, דגים נעים. ים. זה למעשה קרפצ'ו של אינטיאס. ויש כמובן את הקבב דג ים עם הציזיקי. כן, אז זה המנה המיתולוגית של המקום. מנה כיפית, מאוזנת בצורה מדהימה, ובעיקר מתאימה לקיץ. שבגדול המרכיבים שלה? בורי נורא חשוב, דג בורי טרי, לא להתעסק עם כפו, אנחנו לא רוצים אובר נוזלים. דג טרי, לחתוך אותו גס. כמון, פטרוזיליה, שמיר, לחם, אני משתמש בלחם חצי מחמצת. ציזיקי, כמובן, ציזיקי למעשה נותן לנו את התפקיד של הלימון במנה. Okay. אין צורך להוסיף לימון, כי היוגורט עצמו הוא חמצמץ. כמובן, מעליו שמים שמן זית. יאללה, עוף על זה. בטח שאני עוף על זה, מה אתה חושב? שים הרבה ציזיקי. יאללה, תיאבון. זה מאוד מאוד טעים. אילן, תודה רבה על האירוח. האמת שאני יכול לשבת לך עוד שעות פה. תרגיש נוח. עוד שעות, נכון? תרגיש נוח. חברים, תלפיות בחיפה, חובה להגיע. אוכל לאנשים שבאמת אוהבים אוכל. ביי.